אפילו פוסקים לו גדולה מן השמיים. יהיה עשיר בכסף, עבודה טובה, זיווג הגון. לוקחים ממנו הכל בגלל הכעס. בואו תראו חידוש, איזה. שימו לב, שאדם כועס, תראו לי איך הוא עושה עם הידיים בשעת כעס. בכף יד, איך הוא עושה עם הכף יד? זאת יד זמנית, יאללה. לא, לא, זאת ראתה עצבים, זאת ראתה עצבים. אדם כועס ואומר, או שיש כאילו, שמה, אני כבר לא יכול לנו, נכון? שתי התנועות שאדם עושה בידיים, זה או פותח אותם בכעס, כעס, כאילו פותח, או מה סוגר אותם. אומרת הגמרא, כל הכועס, אפילו שפע היה צריך ליפול עליו, נופלים לו בחורים של הידיים. ואם היה צריך לבוא אליו המזל, סוגר אותם. כעס.